נפנה עכשיו לכתבנו נועם אמיר, הותר לפרסום כי צה"ל מחזיק בגופות מחבלי הג'יהאד שנהרגו בפיצוץ המנהרה. האם מדינת ישראל מתכוונת להחזיק בגופות לצורך מיקוח? נועם, אנחנו איתך. כן, ערב טוב דנה. אז נכון לרגע זה, זו עמדת הצבא, שאגב, בדרך כלל לא אוהב להחזיק גופות של מחבלים. ראינו את זה גם בגל הטרור. בצהל תמיד אמרו לנו שהחזקת הגופות זה משהו שמסלים את הזירה, אבל זה לא קשור לאיוש, זה זירה אחרת, זה אירוע אחר. וגם הניסיון של חמאס דרך הצלב האדום להגיע לגופות לא צולח. ובצהל מבהירים, הגופות יישארו כאן כל עוד זאת תהיה העמדה המדינית. העמדה המדינית היא כמובן שהגופות לא יזוזו מכאן, אבל זה לא תלוי, לא בעמדה המדינית ולא בעמדה הצבאית. זה תלוי כרגע רק בבגץ שעומד על תילו בהקשר הזה. הוא מבקש את עמדת המדינה, והיום בבוקר המדינה עונה לאחר שהיא מקבלת התייחסות מצהל, ובהחלט בהקשר הזה מתירים לנו לפרסם שאותם חמשת גופות בעצם חוסלו או נהרגו במהלך פיצוץ המנהרה בשטח ישראל. אז כל עוד בגץ לא יתערב, הגופות לא יוחזרו, והתנאי להחזרת הגופות בהתקדמות בעסקת השבועים יישאר על תילו דנה. כן, הוריו של סגן הדר גולדין הודיעו במסיבת עיתונאים כי יעתרו לבגץ בדרישה לכפות את החלטות הקבינט שקבעו בין היתר להכפיד על תנאי הכליאה של אסירי חמאס ולא לשחרר גופות. שלום לשמחה גולדין. ערב טוב. עתירה לבגץ היא צעד דרמטי. למה החלטתם לעשות זאת עכשיו? הנושא של אי קיום החלטות הקבינט שנקבעו ב-1 בינואר, לפני 10 חודשים, הוא נושא שתכננו להעלות אותו כבר הרבה זמן. בהתייעצות עם עורכי הדין שלנו, החלטנו להעלות את זה עכשיו. איזה צעדים בדיוק אתם רוצים שממשלת ישראל תעשה? ממשלת ישראל צריכה ליישם את ההחלטות שהיא קיבלה בקבינט ב-1 בינואר. אם ממשלת ישראל הייתה מינואר מממשת את ההחלטות שהיא עצמה קיבלה, אז כל המבוכה וכל הסוסים שהיו בסוף שבוע שעבר לא היו קיימים. ממשלת ישראל התחייבה בקבינט לא להחזיר גופות של מחבלי חמאס, מיוחסי חמאס וגופות שהחמאס מעוניין בהם. ממשלת ישראל החליטה למנוע ביקורי משפחות ממחבלי חמאס שנמצאים בכלא הישראלי, וממשלת ישראל החליטה לצמצם את האמצעים הומניטריים שמועברים לרצועה, לעזה. בכל שלושת התחומים האלה ממשלת ישראל לא עמדה, אפילו בתחום היחידי של מניעת כניסת משפחות לביקורים מעזה לישראל, שזה כנראה מתבצע, אבל רוצח חמאס שיושב בכלא ישראלי ושיש לו בן דוד בעזה, אז הבן דוד בעזה לא מגיע, אבל מגיע הבן דוד שלו מקלנדיה. כן, בעצם מה שאתם אומרים זה שהממשלה נכנעה לחמאס ומפקירה את הדר גולדין ואורון שאול? כל זמן שהממשלה הזו לא מפעילה לחצים על החמאס, מפעילה לחצים שהיא עצמה החליטה עליהם, אז היא ממשיכה בהפקרת שני חיילים שנמצאים בידי החמאס. וזה, אנחנו מדברים על החלטת קבינט שהתקבלה לפני 10 חודשים. אנחנו מדברים על תהליך של פיוס שמתחיל עכשיו, שהוא כולו תלוי בממשלת ישראל. בממשלת ישראל אנחנו לא שומעים שהיא מתנה שום דבר מכל התהליכים שקורים עכשיו, מכל ההחלטות שקורות עכשיו, בחיבור שבין הרשות, החמאס ומצרים. אנחנו לא שומעים שהממשלה מתנה משהו בהחזרת החיילים. ראש הממשלה צפוי לנחות בקרוב בישראל. מה הייתם רוצים לומר לו? אני אמרתי את זה היום בצורה ברורה ביותר. ראש הממשלה צריך להיות חזק מול החמאס. צריך להפעיל לחץ על החמאס. קראתי לו להיות צוק איתן כנגד החמאס. ולסיים את המלחמה הזאת שהוא פתח בה ושהוא הכניס את חיילי צה"ל לתוכה. לסיים את המלחמה הזאת בהבאת שני חללי צה"ל, סגן הדר גולדין מחטיבת גבעתי וסמל ראשון אורון שאול מחטיבת גולני, בחזרה למדינת ארץ ישראל. בהחלט, שמחה גולדין, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך, ערב טוב.
שפטל, שוב המדיניות מגיעה לפתחו של בגץ. כן, אני חושב שזוהי השערוריה האמיתית. לבגץ אין מה להגיד בכלל בסוגיה הזאת. להחזיר, לא להחזיר את הגופות של מרצחי החמאס או הג'יהאד האיסלאמי, כמו שאומרים ביידיש, דזל בדרק מטנדר דקורציה. כן. זוהי שאלה מדינית, ביטחונית, מובהקת. בית המשפט אין לו קצה ירוק של הבנה בסוגיות האלה, אין לו סמכות לדון בהם, סמכות בלעדית של ממשלת ישראל, גם במידה מסוימת כנסת ישראל. אני חושב בכל זאת אבל שגם הדיקטטורים של בגץ, אפילו דעתם שונה, לא יעיזו הפעם מול דעת קהל חד משמעית של 95% מהציבור לכפות את דעתם הדיקטטורית על הממשלה, על הכנסת ועל העם היושב בציון. ירד. אני קצת כן. יותר פסימית בעניין הזה. ההיסטוריה מלמדת אותנו שבגץ הורה על החזרת גופות, למרות החלטות קבינט לא להחזיר גופות. לא בנסיבות כאלה. למרות שהמחבלים האלה הם קלפי מיקוח. היו נסיבות של דקירות, של פיגועים. לא קלפי מיקוח, אבל לא קלפי מיקוח. למה? מחבלים רגילים הם לא קלפי מיקוח? לא. הממשלה אף פעם לא הייתה לה מדיניות, למרבה הצער, שלא מחזירים גופות של מחבלים רוצחים, כן. עד אשר גופות חיילינו יוחזרו לאחרונה. אז החלטות קבינט בעבר, בגץ הפר אותם, למרות okay. הבקשות החוזרות של מדיניות הממשלה, ומה שעוד יותר עצוב, שגם הדרג הצבאי וגם הדרג המדיני כן. קובע את זה, ובגץ יעשה מה שבא לו. בהחלט.